האחרונה הוא משגיח הכשרות של המוזיאון, שהוא מחתן פה את אחת הבנות שלו. ואתם רואים את הבגדים שכל הבנות תלכנה עם אותה, אותו בגד. הבגד הזה יעבור מילד לילד, ואחר כך אולי גם ממשפחה למשפחה, כי יש אצל החסידים גם גמח לבגד. של לביגוד אלגנטי, כי אין להם מה לעשות אחר כך עם הבגדים האלו, אז אפשר למצוא את זה בגמחו. אם יש לנו פה תמונה, כשאתם תסתכלו על הילד הזה, אנחנו נמצוא אותו אחר כך, אבל זה המילי שהוא נבש באמת ביום שהוא נכנס לחיים. והנה הסרט שאמרתי ששואב אותנו מאוד תמיד, והסרט הזה מראה לנו הקפות שניות בשתי חסידויות, אחת בסלונים, הקפות שניות זה מוצאי שמחת תורה, לכן אין בעיה לצלם את זה, כן, זה לא נעשה. זה צריך להיות זה אולם גדול. עכשיו תראו את אותו אדם שהוא משליט את הסדר ואת הרבה שעומד כאן, ורגע השיא של הסרט הזה זה כשהאדמו"ר ירקוד עם הילדים. הילדים לוקחים חלק מאוד מאוד מרכזי בתוך הטקסים האלו. זה כבר לפנות בוקר יכול להיות, אבל הילדים יהיו בטקס. וזה החלק, האדמו"ר מתקרב אל הילדים, תראו את הסדר שם. פה הבתים לפי הטבעים, שם הנשואים לפי הטבעים. לפי הטבעים, כי הנשואים הלכו עם שטריימל, הרווקים לא הולכים עם שטריימל. הרבה מרקד לפני הילדים. עכשיו לא ראינו את ההתחלה של הסרט הזה, שהיא בעצמה מרגשת מאוד,